שבוע טוב ובורך לכולם. עסקנו ביום שישי בדין לכם, בארבעת המינים, וביישום שלו לאורך הסוגיה של אחריך. את הדברים הערב אנחנו פותחים בעוד שני עניינים שקשורים לסוגיה הזאת, לדין המיוחד הזה של אחריך, של מי שנותן מתנה, ואחריך לשני ולשלישי וכולי, ובהמשך גם הלכות נוספות שקשורות למצבים שונים בהלכות מתנה באופן כללי, הלכות מתנת שכיב מירה בפרט, כפי שנראה. אז אנחנו בגמרא בדף קל"ז עמוד ב', קצת לפני אמצע העמוד. מספרת הגמרא. דהבה ליה דיקלה בארה דרב ביבי בר אביי. הקרקע שייכת לרב ביבי, אבל הדקל שייך לאותה לא אישה. כל אימה דהבה עזה למיגזרי, כל פעם שהייתה רוצה לגשת אל העץ כדי לקטוף פירות, כדי לקחת ענפים וכולי, הוה קפי דילבה. זה כנראה הפריע לו לא. שהיא נכנסת לשדה, אולי הייתה פוגעת בזרעים שיש לו שמה וכולי. זה הפריע לרב ביבי. עכשיו עוד פעם היא מעריכה את רב ביבי כתלמיד חכם חשוב, ולכן הקניתי ניהלי כל שני חייו. אמרת, אתה יודע מה? אני נותנת לקחת. והמשמעות הפשוטה של ההקנאה הזאת היא בעצם אחריך. למה זה אחריך? היא אומרת, אני נותנת את זה לך לרב ביבי, ואחריך, זה יחזור אליי. זה יהיה שלי. כלומר, היא מקנה לרב ביבי את הדקל כל ימי חייך, ואומרת לו, אחריך, תחזיר אליי. אז על איהו, אקני איני עלי לבנו קטן. כלומר, הוא פוסק את דעת רשב"ג, כמו שראינו ביום שישי, שאם הראשון מקנה לאחר, אז, מה שעשה עשוי. ובדרך הזאת הוא לא יצטרך להחזיר את הדקל הזה לאחר מותו. זה הרשב"ם כאן מיד מקשה רגע, אבל גם לפי רבי שמעון בן גמליאל, מה שעשה עשוי, אבל... אבל עשוי לנו ככה לכתחילה, במצבים מסוימים אפילו יהיה רשע ערום, אבל אומר הרשב"ם, לא, המתנה כאן הייתה באמת מתנה מרחיבה, היה ברור לרב ביבי שכל רצונה של אותה אישה זה לעשות לו נחת רוח וכולי, ולכן הוא לא חייב להחזיר לה את הנכס לאחר מכן. הרשב"ם כאן מעיר שהחלטה לתת דווקא לבן הקטן שלו, כדי ש משום שהבן סמוך על שולחנו, ולכן הוא בעצם מקנה את זה לבן, זה כבר לא יהיה שלו, הוא לא יצטרך להחזיר, אבל הוא יכול להמשיך לאכול פירות. הרשב"א מזכיר גם את גרסת רבנו חננאל, שלא אזכיר בדווקא בנו הקטן. הרשב"א עוד ראשונים, יוצאים דרך אחרת להבין את הגרסה של רבנו חננאל. הדבר הזה קשור למחלוקת הראשונים העקרונית לגבי מסקנת הסוגיה, כמו שאני אזכיר מיד. על כל פנים, רבי באמת סבור שההקנאה הזאת מועילה, כדעת רבי שמעון בן גמליאל, ולכ אחרי שהוא מעביר את הדקל לבן שלו, הוא לא יצטרך להחזיר אותו לאותה אישה. אמר רב הונא ברדה רב יהושע, משום דעתהו ממולאי, אמריתו מילי מולייתה? ביטוי קשה, הוא מופיע בעוד סוגיות בש"ס. הראשונים הציעו פירושים שונים. הפירוש הרווח הוא שרב ביבי, כמו שראינו, רב ביבי בר אביי, אביי מיוחס למשפחתו של עלי הכהן, ש... נגזר עליהם שימותו בגיל צעיר, ולכן הוא אומר, אתם מגיעים ממשפחה שעונשה כרת, חלילה, שאנשים ימותו צעירים, וגם הדברים שלכם הם מולייתה, כלומר, הם דברים כרותים, הם דברים שאין להם מקור. זה ביטוי חריף מאוד. יש שהסבירו שבכלל המולאי הזה זה שם של איזשהו מקום, יש כאלה שהסבירו שמלמוליית הכוונה שאתם מדברים גדולות, כאילו מדברים גדולה גדולה, מחדשים איזשהם חידושים מרחיקי לכת. על כל פנים ברור שרב אונא ברדה רב יהושע לא מקבל את ההנהגה הזאת של רביבי, הוא לא מקבל את זה שאתה יכול להקנות את זה לבן הקטן, והוא מסביר למה הוא לא מקבל. אפילו רב אנשים בן גמליאל, שכאמור מתיר לראשון למכור לכל אחד מה שעשה עשוי, לא כאמר אלא לאחר, אבל לעצמו לא. בראשונים יש מחלוקת גדולה מאוד בהבנת הדברים הללו של רבונה רב עונה בידי רב יהושע. נתחיל מהרשב"ם. הרשב"ם כאן אומר, דמה שמחר ראשון הווה מחור. אלא, כלומר הדין הזה נכון, אלא כשאמר נכנסה אליך ואחריך לאחר. אבל כשאמר ואחריך לעצמי כי אחית איתת דלא הקנית נאלח אלא לימי חייך ורוצה היא שאחריך יחזור לה, אפילו רשב"ג מודד דלא אקנה נאלח אל הפירות. ואתה לא יכול להקנות את זה למישהו אחר. כלומר, מה שאומר הרשב"ם? כאשר הנותן מראש אמר שאחרי הראשון יבוא השני, מישהו אחר, אז הראשון באמת יכול למכור. זו דעת רב שמעון גמליאל, וכך הלכה. אבל כאשר הנותן מראש ביקש שאחריך תחזיר אליי, אז ברור שהמקבל לא יכול למכור. ברור שהמתנה כאן היא מתנה הרבה יותר מצומצמת. לעומת הרשב"ם, הרמב"ם, ועוד הרבה ראשונים הבינו שהמגבלה לא קשורה לעובדה שהאישה ביקשה שהנכס יחזור אליה. אז מה הבעיה? מה בכל זאת מטריד את רב אונא ברדא רב יהושע? שרב ביבי לא הקנה את זה לאדם אחר, אלא הקנה את זה לבן שלו. כלומר, מה שהוא אומר, לא כאמר אלא לאחר, כל מה שרב שמעון גמליאל אמר זה שמקבל המתנה יכול להקנות למישהו אחר, אבל לעצמו, להשאיר את זה ברשותו או לא? וכך באמת כותב הרמב״ם, פרק י"ב, מלכות זכייה במתנה. אומר הרמב״ם שם בהלכה ט', ואם עבר הראשון הוא מכר ונתן במתנה, אין, השונים, אין השנים מוציא מיד הלקוחות. שאין לשני לא מן הגוף ולא מן הפירות, אלא רק מה שנשאר מן הראשון. ואז בהלכה י' שם אומר הרמב״ם, באמת דברים אמורים, בשמחר הראשון הוא נתן מתנה לאחרים. אבל אם מחרן הראשון הוא נתנה לבנו מתנה, או לאחד מיורשיו, לא עשה כלום. ובאמת מסביר המגיד משנה שם, שזו כל המשמעות של דין אחריך. כלומר, הנתינה היא, הנתינה, הראשון יכול לתת את זה למישהו אחר. אבל אם נחזור ממש ליסוד של דין אחריך, כל הרעיון הוא שאני נותן את זה, אומר, נותן, אני נותן את זה לראשון, אבל זה לא נשאר אצלו לעולם ועד. אם הוא מת, זה לא הולך ליורשיו, אלא עובר לשני, ואז לשלישי. מה עושה אותו אדם, במקרה שלנו, הוא מנסה לעקוף את הדין הזה? הוא אומר, אני אקנה את זה במתנה, למי אני אקנה את זה במתנה? לבן שלי, או במילים אחרות מה אני אומר? שאחרי מותי זה... זה כן יישאר אצלי, לא, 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 זה כל הרעיון של דין אחריך, שאחרי מותך זה לא נשאר אצלך. כך מסביר הרמב״ם, כך מסביר רבנו חננאל, וכאמור הפירוש הזה שונה מן הרשבם. עכשיו כמו שאמרתי מקודם, לפי הפירוש הזה יש מקום לחשוב שוב, האם הבעיה היא דווקא אם נותן לבנו הקטן, ואז זה כאילו ממש מעביר מיד ימין ליד שמאל, כי כאילו הקנת את זה לבן הקטן שלך, אבל זה נשאר אצלך. או שאפילו אם היה נותן לבנו הגדול, עדיין עצם העובדה שהוא משאיר את הנכס בחזקת המשפחה, זה חורג מהכוונה של הנותן מראש. אבל בכל מקרה, וזאת כן נקודה עקרונית שצריך לעמוד עליה, לפי הפירוש של רבנו חננאל, של הרמב״ם, אין הלכה מיוחדת במצב של מישהו שנתן מתנה לחברו ואמר אחריך, תחזיר אליי. זאת לא הנקודה כאן. הבעיה כאן בזה שהוא הקנה לבן שלו. אבל לפי הרשב"ם, כמו שאמרתי מקודם, כן, יש הלכה מיוחדת שנקראת אחריך, אליי. ומה המשמעות של ההלכה הזאת? אז כל הנושא שדיברנו עליו ביום שישי היה האם באמת במצב של אחריך ההקנאה היא הקנאה גמורה. ואמרנו שהתשובה היא כן, זה בדיוק החידוש בדין אחריך. שכאשר מישהו הקנה לראשון, אז הראשון יש לו לגמרי גוף ופירות. ויכול להקנות למישהו אחר, ויכול לעשות את זה תכריכים למת, ויכול לשחרר את העבדים וכן הלאה וכן הלאה. לפי הרשב"ם למדנו כאן, הכל טוב ויפה, הכל נכון, אלא אם כן מדובר על... אחריך תחזיר אליי. למה? כי מה קורה במצב של שלאחריך תחזיר אליי? במצב כזה, אתה בעצם, הנותן הראשון מעולם לא ישתחרר מזה. הנותן הראשון מנסה להמשיך ולאחוז בנכס, כלומר, אני נותן לך את זה, אבל אתה צריך להחזיר את זה אליי אחר כך. ולכן יכול להיות שבמצב כזה, הנתינה היא בכל זאת נתינה חלקית. ואני באמת מעלה למחשבה, האם במצב כזה, אולי הוא לא יוכל לשחרר עבדים? אולי הוא לא יוכל לקחת את הממון הזה ולעשות ממנו איסור הנאה? כלומר, כל אותן הלכות שראינו ביום שישי, שמבטאות את העובדה שיש למקבל הראשון בעלות גמורה, אולי צריך לסייג אותן במקרה שלא מדובר על אחריך לפלוני, אלא על אחריך תחזיר חזרה אליי. וכאמור, אני מעלה את השאלה הזאת למחשבה, כי בעצם הדין של אחריך תחזיר אליי, מה המשמעות שלו? מתנה על מנת להחזיר. כי אני נותן לך את זה, אבל אני דורש שאחר כך זה יחזור אליי. אז זה, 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 זה כאמור ההלכה של אותו סיפור של רבי בר אביי, אבל כמובן, עוד פעם אני מדגיש, כל זה נכון רק לפי פירושו של הרשב"ם, לפי פירושם של רבינו חננאל והרמב״ם, ועוד הרבה ראשונים, זה בכלל בכלל לא הדיוק. מעניין לעניין באותו העניין. אמר רבא, אמר רב נחמן, שור זה נתון לך במתנה, על מנת שתחזירהו לי, וזה כבר מקרה מובהק של מתנה על מנת להחזיר, אני נותן לך, לך ואתה תחזיר לי אחר כך. אומר רבא בשם רב נחמן, הקדישו והחזירו, הרי זה מוקדש ומוחזר כי אומנם השור עכשיו קדוש, אבל סוף כל סוף המקבל מחזיר אותו, הוא מקיים את התנאי, אתה אמרת תחזיר לי, החזרתי. טוב, אני קיבלתי ממך שור רגיל ואני מחזיר לך שור שהוא הקדש, אתה לא יכול להשתמש בו כי הוא הקדש, אבל לקחתי את השור והחזרתי. אמר לרבה לרב נחמן, מה היה הדרי? מה הוא החזיר? איך אתה יכול להגיד דבר כזה? הרי הוא מחזיר לו שור שאי אפשר להשתמש בו, שור של הקדש. אמר לי, ומאי חסרי? למה? מה החזיר ממנו? לקחתי שור וקיבלתי חזרה שור. טוב, אז מה יותר הגיוני מסברה? בדיוק, לכאורה, מה זאת אומרת, זה לא נחשב החזרה. ולכן, אלא אמר רב אשי, זה פשוט תלוי, חזינה. היא אמר לי, על מנת שתחזירה הוא האהדרי. כלומר, לקחתי שור, החזרתי. נכון, עכשיו הוא קדוש, אז מה, אבל החזרתי. לעומת זאת, היא אמר לו, על מנת שתחזירהו לי, מידי דחזילי קאמר לי. ואז שור מוקדש לא מהווה החזרה, כי אני דרשתי שתחזיר אליי. אם החזרת לי שור מוקדש, זה לא נחשב שהחזרת אליי. אז פשוט הדברים היא... שבמקרה שאכן אמר תחזירהו לי, הוא לא יכול להקדיש, ואם הוא הקדיש, אז הוא לא יכול להחזיר, ואם הוא לא יכול להחזיר, מה יקרה? אז המתנה בטלה מעיקרה, זה הדין של מתנה על מנת להחזיר, שאם אתה לא יכול להחזיר, אז מראש לא הייתה מתנה, ולכן גם זה, לא לכן גם זה לא קדוש. הדבר הזה מייצר איזשהו רגע, אז אם הוא לא קדוש, אז... אז הוא כן יכול זה להחזיר, זה אז אם כן הוא כן יכול זה להחזיר, זה אז המתנה חלה וכולי, ולכן עשוי להיווצר כאן איזשהו פרדוקס, ובאמת, הראשוני ספרד מצטטים כאן בשם הרייבד, שההקדש חל. ההקדש חל. ומה שהגמרא אומרת, שהוא צריך לפדות את ההקדש, לחלל את ההקדש, ואז להחזיר לבעלים. וזאת השקפה מעניינת שאומרת שאם יש לו אפשרות להחזיר, אז הוא צריך לממש אותה. וככל שאכן הוא יכול להחזיר, אז אין סיבה לבטל את המתנה מעיקרה לא? באמת המתנה הייתה מתנה, וממילא גם ההקדש היה הקדש, ואחר כך הוא בא וחילל את ההקדש, ואז הוא יכול להחזיר את השור. ראשונים כאן גם מעירים על ההשוואה בין ההלכה הזאת שלנו, לבין הלכה דומה שמצאנו לגבי גזלן, מי שגזל חמץ ועבר עליו הפסח, שיכול להחזיר, למרות שכרגע זה אסור בהנאה. זכורה זה גם המקרה אצלנו, הוא מחזיר את השור, למרות שהשור עכשיו הוא הקדש, אי אפשר ליהנות ממנו. אבל כתוב גם ברשפ"א, בעוד ראשונים, שצריך לחלק, משום שבגזלן בא� של להשיב כפי שהוא, להשיב את הגזלה. ולעומת זאת במתנה על מנת להחזיר, בוודאי כאשר אמר בפירוש תחזירהו לי, כמו שמחלק רב אשי, אז אין פה והשיב את הגזלה, אתה באמת צריך להחזיר החזרה גמורה. את השור שנתתי לך, אני דורש שתחזיר, ואם אתה מחזיר אותו קדוש, אז הדבר הזה לא נחשב החזרה. יפה. עד כאן, כמו שאמרתי, שתי השלמות בענייני אחריך, בעניין מתנה על מנת להחזיר, ואנחנו עוברים מעניין לעניין באותו העניין, עדיין במסגרת הלכות זכייה ומתנה של הרמב״ם, להלכה נוספת בהלכות, או לכמה הלכות נוספות בהלכות מתנות. אמר רב יהודה עמר שמואל, הכותב נכסיו לאחר, ואמר הלא, היא אי אפשרי בהן. לא, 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 תודה, לא, אני לא, לא רוצה. כאילו, בא מישהו לתת לה מתנה, הוא אומר, לא תודה, אני לא מעוניין. קנה, ואפילו עומד וצווח. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא שאלו אותך, נתתי לך מתנה, תגיד תודה ותהיה בשקט. רבי יוחנן אמר, לא קנה מי יותר סביר. שמואל או רבי יוחנן? ברור שרבי יוחנן, איך אפשר להקנות לאדם בעל כורחו? אמר רבי אבא בר ממל ולא פליגי, לא, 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 ודאי שאין מחלוקת. כלומר, לא יכול להיות ששמואל חולק על כזאת נקודה פשוטה. אומרת הגמרא, דף קל"ח עמוד א', כאן בצווח מאיקרא, כאן בשותק מאיקרא, ולבסוף צווח. והחלוקה פשוטה. מי שהת ברור שהוא לא קנה, אי אפשר להקנות לאדם בעל כוחו. אבל אם מלכתחילה הוא שתק, אז הוא כנראה סבר וקיבל. ואם אחר כך הוא שינה את דעתו והחל לצבוח, אז הוא לא יכול סתם ככה להתנתק מן החפץ. אלא רק בדרכים המקובלות, איך אדם יכול להתנתק מחפץ? להפקיר אותו, להקנות אותו למישהו אחר, אבל זה שעכשיו אתה צובח, זה לא עוזר שום דבר, אם כן אין כאן שום מחלוקת. כאשר הוא צבח מאיקרא, ברור שרבי יוחנן צודק ולא קנה. כאשר הוא היה בשקט, אז צודק שמואל, שקנה. ואם אחר כך הוא רוצה להתפטר מהחפץ הזה, אז שיתפטר מחפץ, כמו שנפטרים מחפצים, אבל הוא לא יכול לבטל את המתנה. אמר רב נחמן בר יצחק, זיכה לו על ידי אחר, כלומר לא נתן את המתנה ישירות, אלא על ידי מישהו אחר, על ידי זכין, ושתק, כלומר אותו אדם נמצא כאן, הוא רואה שאני מקנה לו משהו על ידי מישהו אחר, והוא שותק, הוא לא מגיב, ולבסוף, צבח. אומר רב נחמן בר יצחק, בדבר הזה, אף על פי שמקודם אמרנו ששתק לו בסוף צבח. קנה או לא קנה? קנה. קנה. אבל כאן באנו למחלוקת רב שם בן גמליאל ורבנן, דתן. הכותב נכסב לאחר, והיו בהן עבדים. ואמר הלא, אי אפשרי בהם. כלומר, אני לא מעוניין לקבל את העבדים הללו. שעבד יכול מצד אחד לעזור, אבל מצד שני צריך עכשיו לדאוג למזונות שלו ולפרנסה שלו וכולי, ולכן מה אל הצרה הזו. אומרת הברייתא, אם היה רבן שני כהן, כלומר אם המקבל הוא כהן, הרי אלו אוכלים בתרומה. כלומר, למרות ההתנגדות שלו, ולמרות שהוא אומר אני לא רוצה, הם שלו, והוא אוכל בתרומה. רבן שמעון בגמניאל אומר, כיוון שאמר הלא אי איפשי בהן, כבר זכו בהן יורשים. כלומר, היות שאתה אומר אני לא רוצה את המתנה, זכו בהן היורשים של הראשון. אתה לא צריך לקבל את המתנה. ושוב, לכאורה עוד פעם יש לנו מחלוקת בשאלה אם אפשר לתת לאדם מתנה בעל כורחו והקושייה אותה קושייה. איך אתה יכול להבין את הנקמה? אז זאת אומרת, אם היה, רבן שני אוכלים, אם היה רבן כהן אוכלים בתרומה, מה פתאום? הוא אומר שהוא לא רוצה אותם, אז איך אתה יכול להקנות לו בעל כורחו? והבינן בא כשלמדנו את הברייתה הזאת, ותנא קמא אפילו עומד וצווח? מה, אתה יכול לפי תנא קמא להקנות בעל פורחו? אמר רבא ואיתמא רבי יוחנן, אותה הוא קימתא, בצווח מעיקרו, דכו לאלמא לא פליגי, דלא קאנה. כלומר, אם מלכתחילה הוא מתנגד, אז הוא מתנגד. לעומת זאת, שתק הוא לבסוף צווח, דכו לאלמא לא פליגי, דקאנה. כלומר, גם כן, כמו שאמרנו מקודם, כי הוא קיבל את זה בשתיקה. כי פליגי כל מחלוקת חכמים ורשב"ג, שזיכה לו על ידי אחר, ושתק, ולבסוף צבח. ותנא כמה סבר, שתי? קנינו. כלומר, אם אתה ראית שאני מקנה לך את זה עכשיו, ושתקת, לא אמרת שום דבר, אז קנית. והיידקה צווח, זה שאחר כך אתה מתנגד, מיד הרודקה עד הרבה, אתה חוזר בך מהמתנה, אבל את המתנה אי אפשר לשנות. ברגע שסברת וקיבלת, וזיכיתי לך על ידי אחר ולא התנגדת, אז אי אפשר לבטל עכשיו את המתנה. ורבן שמעון בן גמליאל סבר, הוכיח סופו על תחילתו. זה שעכשיו הוא מתחיל לצבוח, זה אומר שהוא מראש לא רצה את המתנה הזאת. והי, דלא צבא חדשתא. זה שמראש הוא ראה שאני מקנה לו את זה על ידי אחר והוא לא אמר כלום. דסבר, כי לא מתו לידי, מאי, ויש גורסים את צבח. כלומר, כאשר אתה בא ונותן מתנה למישהו, הוא צריך להתנגד מידית. כאשר אתה מקנה לו על ידי אחר, אז הוא אומר, למה לי עכשיו להתנגד? מה יעזור לי עכשיו להתנגד? נחכה שזה יגיע אליי, ואז אני אתנגד. ואם כן, המחלוקת בין רשב"ג לחכמים, לא... סותרת את מה שראינו מקודם. מי שמתנגד מלכתחילה, לא קנה. מי שהסכים, ואחר כך שינה את דעתו, לא יכול לשנות את דעתו, כי כבר קנית. אם הקנו לו על ידי אחר ושתק ולבסוף צווח, זו המחלוקת בין רשב"ג לבין החכמים, שמצד אחד אתה יכול להגיד, מזה ששתקת מלכתחילה זו בעיה שלך. אבל מצד שני אתה אומר לא, זה שהשתתק עם מלכתחילה, כי לא הקנית לי ישירות, הקנית לי על ידי מישהו אחר, אז אני אתנגד ברגע שהדבר הזה יגיע אליי. אבל המסקנה אכן ברורה וחד משמעית, שאי אפשר להקנות לאדם בעל כורחו. אז הרשב"א מסביר שההתנגדות לקבלת המתנה קשורה לעובדה, אומר הפסוק במשנה, שונא מתנות, יחיה. אז כמו שהזכרתי את כל ההלכות בסוגיה שלנו, מביא הרמב״ם פרק י"ב מלכות זכייה ומתנה, זה הפרק האחרון מלכות זכייה ומתנה, ובהלכה האחרונה של מלכה י"ז כותב הרמב״ם, הצדיקים הגמורים ואנשי מעשה לא יקבלו מתנה מאדם, אלא בוטחים בהשם ברוך, ברוך שמו, לא בנדיבים, והרי נאמר ושונא מתנות יחיה, רק הבוקר קראנו פרשת לך לך, אומר אברהם אבינו מחוץ ועד צרוך נעל, לא מוכן לקחת שום דבר. אז המסר כמובן חשוב, אבל פשוט של ע משום שהמקבל יכול להתנגד מכל סיבה שיהיו. הוא יכול להתנגד התנגדות ערכית, אני לא רוצה לקבל מתנות, אבל הוא יכול להתנגד גם מסיבות אחרות. בסוף דבר, ברור שאם הוא צבח מאיקרא ולא הסכים לקבל את המתנה, אי אפשר להקנות לו בעל כורחו. אמנם, ישנה מחלוקת גדולה בין הרשב"ם לבין התוספות ושאר הראשונים. מחלוקת שבעצם לא קשורה לפרשנות של הסוגיה שלנו, אבל קשורה מאוד לנושא. משום שיש סוגיה מקבילה במסכת כריתות בדף כד. אל תשאלו אותי איך סוגיה בהלכות מתנה הגיעה עד מסכת כריתות, מעניין לעניין שלא באותו העניין, אבל שם מצאנו את ההלכה הבאה. אני קורא שורה אחת מהגמרא בכריתות, כך נאמר שם, אמר יש לקיש, הנותן מתנה לחברו, ואמר הלא אי איפשי בה. בדיוק המקרה שלנו, נכון? אדם רוצה לתת מתנה והוא מתנגן. אומר יש לקיש שם, כל המחזיק בה, זכה בה. כלומר, הנותן כבר נתן, המקבל לא מוכן לקבל, ואם כן, מה קרה למתנה הזאת? Okay. בדיוק, היא נופלת בין הכיסאות. הנותן כבר נתן, המקבל לא קיבל, היא הפכה להיות הפקר. והמחלוקת בין הרשב"ם לבין שאר הראשונים היא על מה בדיוק מדבר יש אשלקי שם בסוגיה בכריתות. לדעת הרשב"ם, ברגע שהמקבל שותק אפילו לרגע, הוא כבר זכה, זה מה שלמדנו בסוגיה שלנו, אם אחר כך הוא יאמר אי אפשר שבא, זה לא יועיל שום דבר, המתנה לא תהפוך להיות הפקר. אז על מה מדבר אשלקי שבכריתות, רק על אותו מקרה שבו הוא צבח מן הרגע הראשון והתנגד, אז המתנה היא הפקר. כי הנותן כבר נתן, המקבל לא קיבל אפילו לרגע, אז המתנה נפלה בין שניהם ונהייתה הפקר. ככה רשב"א. אבל התוספות ורוב הראשונים מבינים להפך. אם המקבל צבח מן הרגע הראשון, אז מעולם לא הייתה כאן מתנה, למה להגיד שזה הפקר? מה קורה למתנה אם הוא צבח מעיקרה? חוזרת לנותן. חוזר, אפילו לא חוזרת, היא נשארת אצל הנותן, היא מעולם לא יצאה ממנו. רק אם הממון הגיע אפילו לזמן קצר למקבל, ואז הוא מחליט לשנות את דעתו, על זה נכונים דברי רשת הקיש, שכל המחזיק בה זכה בו. במילים אחרות, גם אם הממון התקבל, עדיין יש אפשרות מסוימת של לברוח, להסתלק, להפוך את הממון הזה להפקר. אז כאמור, כך מפורש בתוספות כאן שחולקים על הרשב"ם, כך גם דעת הרמב״ם, פרק ד' בהלכות זכייה ומתנה, אומר הרמב״ם, המקבל את המתנה וזכה בו. ואחר שבא לידו והוא שותק, חזר בו, ואמר אי� לא אמר כלום. למה? כי כבר קיבלת. וכשם שאין הנותן יכול לחזור בו, אחרי שהוא, אחרי שהוא נתן, ככה מקבל אינו יכול לחזור בו אחר שזכה. טוב, אז זה פשוט. אבל אומר הרמב״ם, אף על פי שלא אמר כלום, לא יכול לבטל את המתנה. המשיך הרמב״ם וכותב, מתנה הזו שאמר המקבל, איני רוצה בה, אחר שבאת לידו, הרי היא הפקר. וכל הקודם בה זכה בה, שהרי הפקירה המקבל אחר שזכה בה. וזה כאמור תואם את פירוש התוספות כאן, לא כמו הרשב"ם, שמצד אחד אי אפשר לבטל את המתנה, ומצד שני אם אתה אומר לא רוצה, אז זה הופך להיות הפקר. מסיים הרמב״ם שם ואומר, אבל אם היה צווח מעיקרו, לא קנה המקבל, וחוזרת לבעלים הראשוניים. וגם זה כאמור כדברי התוספות, ולא כמו הרשב"ם. בין מפרשי השולחן ערוך, בסימן רמ"ה בחושן משפט, יש דיון רחב לגבי מצב שבו על המקבל הזה יש איזשהו חוב. האם גם אז ההסתלקות שלו מועילה, או שנאמר, רגע, רגע, אם אתה חייב כסף למישהו, אז, אז מה פתאום אתה מתחיל לצעוק, אני לא רוצה, לא רוצה. אז שאותו פלוני שאתה חייב לו כסף, הוא זה שיקבל את זה. אז כאמור, ב... בין הפוסקים יש דיון גדול בנושא הזה, הפרטים מבוארים שם, כמו שאמרתי, שולחן ערוך, סימן רמ"ה בחושן מיתוש, בסעיף י' ועוד הערה אחרונה בהקשר הזה, הרשב"ם כאן, בדף קל"ז עמוד ב' למטה, כותב שהגרסה בסוגיה היא הכותב נכסף כלומר שכל הדיון הזה נוחל על נתינת מתנה באופן כללי, אדם שנתן נכסים. אבל הגרסה שהרשב"א מזכיר גרסה כזאת, הוא לא מסכים איתה, אבל זאת הגרסה של הרי"ף שצריך לכתוב כאן הכותב כל נכסיו. למה המילה כל נכסיו חשובה? הדבר הזה קשור למתנת שכיב מרע. כמו שנלמד בעזרת השם בפרק הבא, אחת ההגדרות היסודיות של מתנת שכיב מרע היא שהוא נותן את כל הנכסים שלו. ואם כן הרי"ף מבין שכל הדיון כאן הוא לא דיון כללי בהלכות מתנה, אלא נוגע באופן מיוחד והראשונים <אנ> מסבירים שהדבר הזה קשור לעובדה שמתנת שכיב מרא היא בעצם מתנה בדיבור פה בלבד ואז צריך להגדיר באופן מדויק, אני אקרא לזה במרכאות, את זמן ההתנגדות או יותר קשה להתנגד למתנת שכיב מרא כי הוא לא עושה פה מעשה קניין, הוא לא עושה משהו דבר, הוא אומר <אנ> <אנ> <שתמר> קיבלתי, מה אני אעשה? <אנ> הוא, הוא הפיל את זה עליי <אנ> ולכן הרי"ף מבין שכל הדיון כאן הוא דיון על מתנת שכיב מרא וכאמור הראשונים דנו בדבריו קראתי מקודם את הרמב״ם, הרמב״ם הוא פרק ד' הלכות שריאה ומתנה כלומר הר באופן כללי. טוב, אז אולי להלכה הזאת זו מחלוקת הרשבם והריף, אבל ההלכה הבאה בוודאי עוסקת בשכיבמרא, אומרת הגמרא תנו רבנן. שכיבמרא שאמר, תנו 200 זוז לפלוני, ו-300 לפלוני, ו-400 לפלוני. ושוב, אם הוא שכיבמרא, צריך להסביר שזה כל מה שיש לו. כל מה שיש לו בסך הכל זה אותם 900 זוז שהוא מחלק, 400 לזה, 300 לזה, 200 לזה. אבל עכשיו מתברר שאותו פלוני, מעבר לכל הכסף שהוא השאיר, השאיר גם חובות, הוא חייב כסף למישהו, על זה אומרת הברייתא. אין אומרים כל הקודם בשטר זוכה. כלומר, עכשיו בא בעל חוב, נניח הוא חייב 100 זוז, אז ממי הוא גובה? לכאורה מסברה היינו אומרים, ממי הוא גובה? מהאחרון. כלומר, נתן לראשון 200 קיבל, נתן לשני 300 קיבל. לשלישי שקיבל 400, יבוא בעל חוב ויגבה ממנו. אם החוב הוא 500, אז? אז שיגבה את כל ה-400 ויחזור אחורה וכולי וכולי. לא, אומרת הברייתא זה לא נכון. אין אומרים כל הקודם בשטר זוכה. לפיכך יצא עליו שטר חוב גובה מכולם. מספירים הראשונים, שוב, שהיות והוא נותן בעל פה, אז הוא לא יכל היה לומר לזה ראשון, לזה שני, לזה שלישי במשפט אחד, כן? מה שאין הפה יכול לדבר ואין האוזן יכולה לשמוע, זכור ושמור בדיבור אחד. ולכן השכיב מראה הזה פשוט דיבר כדרכו. אבל הכוונה שלו זה שהנתינה תהיה בו זמנית לשלושתם. וממילא כולם נושאים באחריות לפירעון החוב ביחד. מה זה אומר? שכל אחד מהם יצטרך לשלם באופן יחסי, כמו שהרשב"ם כאן מסביר. נניח בא פלוני ומסתבר שהוא חייב לו תשעה זוזים, אז הראשון יצטרך לקבל, הראשון ייתן תשיעית, והשני ייתן שתי תשיעיות, או זה לא בדיוק המקרה, כי זה 200, 300 ו-400. בקיצור, באופן יחסי לכמה כל אחד קיבל, ככה הוא גם יפרע את החוב. והמפרשים כאן מדגישים, שאף על פי שנראה שהוא חפץ בעיקרו של האחרון, הראייה ש... שהוא נתן לו הכי הרבה, אבל גם זו לא סיבה להטיל את כל החוב על הראשון, אלא שוב, כולם ישלמו בשווה. הריתפואות ראשונים כאן מזכירים דעה שאומרת שאם נתן לכולם סכום שווה, אז הוא לא נתן 200-300-400, אלא 200-200-200. בזה ברור שהחוב מוטל על האחרון. למה? למה? כי... כי אם אתה רוצה לתת לשלושתם בשווה 200, אז מה היית צריך להגיד? אני נותן 600 000. לשלושתם, או נותן לכל אחד 200. ואם בכל זאת החלטת להגיד לזה 200 ולזה 200 ולזה 200, אולי הכוונה שלך זה לסדר, לסדר אותם לפי הסדר. אבל הרית ודוחה את הדעה הזאת ואומר שוב, אין העדפה בין שלושתם, אלא השכיב מראה פשוט מדבר, מוסר את הנכסים כדרכו, והחוב מוטל על כולם. אז עד כאן ההלכה הראשונה בברייתא. אבל הברייתא עצמה ממשיכה ואומרת, אבל אם אמר תנו 200 זוז, זוז לפלוני, ואחריו לפלוני, ואחריו לפלוני, אז באמת אומרים, כל הקודם בשטר זוכה. לפיכך יצא עליו שטר חוב, גובה מן האחרון. אין לו גובה משלפניו, אין לו גובה משלפני פניו. כאן ברור שהכוונה שלו הייתה לתת את זה בדירוג, לפי הסדר, ולכן גם פירעון חוב יהיה לפי הסדר. ועוד בענייני צווות, שכיב מרא, דף קל"ח עמוד א' למטה, לנו רבנן. שכיב מרא שאמר, תנו 200 זוז לפלוני, בני בכור, כראוי לו. אז באמת פלוני הוא באמת הבן הבכור. אומרת, את הברייתא נוטלן ונוטלת את בכורתו. כלומר, איך אנחנו מבינים את דבריו? המאתיים זוז האלה זה, זה בנוסף למה שמגיע לו חלק בכורה. לעומת זאת, אם אמר בבחורתו, מה הכוונה של השכיב מרע? תנו לו את המאתיים זוז במקום בעד, במקום. לא במקום, אלא כפירעון, בעד מה שמגיע לו. ואז אומרת הברייתא ידו על העליונה, כלומר ידו של הבכורה על העליונה, רצה נוטלן. אם החלק בכורה זה פחות ממאתיים זוז, אז הוא אומר, אני מעדיף לקחת את המאתיים זוז. אבל רצה נוטל בכורתו. כלומר, אם החלק בכורה הוא יותר 200 זוז, אומר, אני לא רוצה את המתנה הזאת. אני מעדיף לקחת בכורה כרגיל, או בכל מקרה, לא אומרים שהצבאה הזאת מבטלת את חלק הבכורה שלו, משום שאת זה שכיב מרה באמת לא יכול לעשות. כמו שלמדנו, אפילו בעזרת נחלה דרבי יוחנן בן ברוקה, אי אפשר להפקיע את חלקו של הבכור. זו הלכה ראשונה. בברית ההלכה שנייה אותו דבר, ושכיב מרה שאמר, תנו 200 זוז לפלונית אשתי, כראוי לה, נוטלתן. ונוטלת גם את כתובתה. כלומר, המתיים זוז האלה זה לא הכתובה שלה, אלא בנוסף. אבל אם אמר בי כתובתה, אז הדין הוא כמו בבכור, דף קל"ח עמוד ב, ידע על העליונה. אם היא רוצה את המתיים זוז האלה, שתיקח אותה. אבל אם הכתובה שלה יותר מהמתיים זוז, אז רצתה, נוטלת כתובתה. והלכה שלישית בברייתא, הוא שכיב שאמר תנו מתיים זוז לפלוני בעל חובי, כראוי לו. אז הכוונה שנוטלן, ונוטל גם את חובו. לעומת זאת, אם הוא אמר בחובו, כי אני חייב את הכסף לפלוני, אז נוטלם בחובו. בראשונים, בראשונים כאן יש קצת ספק לגבי הגרסה רק בהלכה הזאת, השלישית האחרונה, מה מטריד בעיקר את הראשונים? לא ידוע על העליונה. לא כתוב פה ידוע על העליונה, ולמה לא כתוב? בעיה מתחום אחר לגמרי, במקרה השלישי? יכולה להיות פה בעיה של ריבית. כלומר, לגבי בכור, לגבי אשתו, אז אולי הוא נותן לו חלק בכורה פלוס 200 זוז, נותן לאשתו את הכתובה פלוס 200 זוז, אבל אם מדובר על בעל חובו, אז אתה רוצה להגיד שהוא מקבל את חובו פלוס 200 זוז? זה ריבית. אז זה נכון, זה לא ריבית קצוצה, זה לא ריבית דאורייתא, זה מה שקרוי ריבית מאוחרת, אבל עדיין יש בזה איסור דה רבנן. ולכן, כאמור, הראשונים הציעו גרסאות שונות רק לגבי השלב, השלב השלישי בברייתא, לא ניכנס לזה כאן. על כל פנים, לגבי כל אות נוטלן ונוטל את חובו? כלומר, שמקבל תוספת על מה שמגיע לו מעיקר הדין? לבכור, לאשתו, רק בגלל שהוא אמר כראוי לו? ודילמה כראוי לו בחובו כמה. כלומר, גם בנוסח של תנו לבני בכור כראוי לו, או תנו לאשתי כראוי לה, הוא לא התכוון לתת להם אקסטרה, הוא לא התכוון תוספת, אלא רק את עיקר מה שמגיע להם. אז למה להבין שיש כאן נתינה של תוספת? אמר רב נחמן, אמר ליהו נא המאני רבי עקיבאי דדיק לישנא יתירא כדתנן, וזה כבר דיברנו הרבה, מי שמכר לחברו חצר, לא מכר לו לא את הבור ולא את הדוד, כלומר לא כל מיני אה, מקומות להגירת מים שיש בחצר, ואף על פי שכתב לו אומקא ורומא, וצריך לקח לו דרך דברי רבי עקיבא, כי המוכר מכר בעין יפה. כלומר, המוכר השאיר לעצמו את הבור, אבל לא השאיר לעצמו דרך לבור. ולעומת זאת, חכמים אומרים, אינו צריך לקח לו דרך, כי מוכר בעין רעה מוכר, ולכן אם שיער לעצמו את הבור והדוד שיער לו גם דרך. על כל פנים, בנוגע לענייננו, מודה רבי עקיבא, בזמן שאמר לו, חוץ מאלה, שאינו צריך לקח לו דרך. על מה כיוון דלא צריך? כלומר, הוא לא צריך לומר לו, אני לא מוכר את הבור והדות. ברור שהבור והדות לא כלולים במכירה. ובכל זאת הוא אמר לו בפירוש, חוץ מאלו, השפת יתר הזאת, כאמר, לתפויי מילתא כאתי. זה שהוא הוסיף מילים שהוא לא צריך לומר, הוא לא צריך לומר לו, אני לא מוכר בור ודות. ברור שהבור ודות לא במכירה. אז אם הוספת מילים שאתה לא צריך, הם בהכרח באו ללמד שמגיע לך יותר. במקרה של רבי עקיבא, מה מגיע לו יותר? <עד> שכן מגיע לו גם דר החנמי במקרה שלנו, כאיוון דלא צריך זה כאמר, כלומר, היות שהבן יקבל בכורה בכל מקרה, אשתו תקבל כתובה בכל מקרה. וזה שהוא בא לטפויי מילתא, זה שהוא בא ואמר כראוי לו על כורחנו שבא להוסיף להם לטפויי מילתא כעתר. אז הרשמא מאיר שהגמרא אמנם תולה את הכל ברבי עקיבא, אבל בעצם לא מצאנו במשנה שם שחכמים חולקים עליו בנקודה הזאת. המחלוקת, כמו שאמרנו מקודם, היא האם מוכר בעין רעה, יפה מוכר, בעין רעה מוכר, אבל לא קשורה לעניין הזה של שפת יתר, ובזה באמת יכול להיות שלכולי עלמא. כאשר אדם הוסיף ואמר בפירוש משהו שהוא לא נדרש ממנו, אז צריך ללמוד מזה שהכוונה באמת לתת יותר. ובהקשר שלנו, הוא מתכוון לזכות את בנו הבכור או את אשתו בחלק נוסף על מה שמגיע להם בכל מקרה. יפה. ההלכה הבאה היא כבר ממש מלב ליבן של הלכות שכיב מרע, כמו שהזכרתי כמה פעמים. ההלכות הללו עוד ידונו יותר בפרק הבא אומרת הגמרא תנו רבנן, שכיב מרע שאמר, מנה יש לי אצל פלוני. כן, אנחנו באווירה מאוד אופטימית. השכיב מרע הזה שעליו אנחנו מדברים כל הזמן, הוא נותן ונותן ונותן, ונותן ומחלק, אבל כאן זה מקרה הפוך. השכיב מרע על ערס דוי, מה הוא אומר? דעו לכם שפלוני חייב לי כסף, מנה יש לי אצל פלוני. עכשיו, אנשים עומדים לידו ממש בשעה האחרונה, אבל העדים, הם לא יודעים האם זה נכון או לא נכון. כאילו, פלוני חייב לו או לא, לא יודע. הוא אומר שפלוני חייב לו, אני לא יודע. שכיב מרע שאמר מנה יש לי אצל פלוני. העדים כותבים אף על פי שאין מכירים. כלומר, העדים יכולים ממש להוציא שטר שאומר, פלוני חייב לשכיב מרע הזה כסף. זאת אומרת, כמובן נשמע שלקתה מידת הדין, מה זאת אומרת? אבל אתם לא יודעים אם הוא חייב. לפיכך אומרת הברייתא, כשהוא גובה, כאשר ירצו לממש את השטר הזה, צריך להביא ראייה, דברי רבי מאיר. כלומר, כתוב פה, שכיב מרא אמר שראובן חייב לי כסף, אז מותר לעדים לכתוב את זה ולחתום שראובן חייב כסף לשכיב מרא, אבל אם אחר כך ירצו לממש את השטר הזה בבית דין, ברור שאי אפשר לגבות בו, אלא מה צריך לעשות? להביא ראיה לא או... אם באמת ראובן חייב כסף או לא, כך אומר רבי מיה. חכמים אומרים, הדבר הזה יכול לייצר תקלה גדולה, למה? כי יש, כי או יש או כאן או שטר אוויר. שאומר שראובן חייב כסף, אבל אתה אומר שהשטר הזה הוא בכלל לא בטוח שהוא נכון. ולכן חכמים אומרים, אין כותבים, אלא אם כן מכ אסור לעדים לכתוב שטר כזה, אלא אם כן, הם יודעים שזה נכון. לפיכך, כשהוא גובה, אין צריך להעביר ראייה. כלומר, אנחנו סמוכים ובטוחים שהעדים לא היו כותבים את השטר, אלא אם כן היו בטוחים, שמה שכתוב בשטר באמת נכון. ולכן, אם, בשטר, אם גובים בשטר הזה, אין צריך להעביר ראייה, כך בריתא. אמר רב נחמן, אמר לי הונא, אולי בגלל זה זה נזכר כאן, אגב, הסוגיה הקודמת, טענה שהגרסה הפוכה. רבי מאיר אומר, לא כותבים שטר כזה, וחכמים אומרים שכן כ כלומר, לפי רבי מאיר לא כותבים כי אתה חושש שיטעו, חכמים אומרים כותבים, ואתה לא חושש שיטעו, כי הם ידעו שצריך להביא ראייה. ואפילו רבי מאיר לא אמר, אלא משום בית דין טועים. כלומר, ברמה המהותית, אפשר לכתוב שטר כזה או אי אפשר? אפשר, שהעדים יכתבו מה שהם שמעו. ואנחנו צריכים לסמוך אחר כך על בית דין שיביאו לפניו שטר כזה, שיבינו שזה שטר של שכיב מרע, ולכן, לכן צריך לבדוק האם זה נכון או לא, האם יש ראייה או לא. ולכן חכמים אומרים, כות רבי מאיר אומר לא כותבים, ואפילו רבי מאיר לא אמר, אלא רק בגלל בית דין טועין. אולי יהיה בית דין לא מספיק מיומן, שלא מבין את הניואנס הזה, שזה בעצם שטר של שכיב מירה, וצריך לבדוק ולבחון אותו. ואם כן, כל החשש של רבי מאיר הוא רק לבית דין טועין. אמר רב דימי מהרדיה הילכתא, אין חוששים לבית דין טועין. אנחנו לא חוששים לזה. אין אפשר לסמוך על הבית דין שהוא מקבל שטר כזה, יבין שזה שטר שכיב מירה שעדיין צריך בדיקה. שואלת הגמרא, ומה יש לה מדי ואין ממענים אלא אם כן מכירים, לפיכך כותבים גט חליצה וגט מיעון, אף על פי שאין מכירים. כאן מדובר על תחום אחר, עברנו מחושן משפט לאבן העזר, ואחת השאלות הגדולות, זו סוגיה שלמה ביבמות, לגבי, באים שני בני, בני זוג לבית דין, ואומרים שלום. מגיע אישה אומרת שלום, אני אישה אלמנה, בעלי נפטר, אין לנו ילדים, זה אח של בעלי, אני רוצה שיעשה לי חליצה. עכשיו, לבית דין אין להם מושג. כאילו, מי את, מי הוא, הוא אח שלך או לא אח שלך. הסוגיה במסכת יבמות, שם של הסוגיה הזאת, שם ארוך, וזה מה שנקרא אשתמודעינו. כלומר, בית הדין צריך להכיר, אשתמודעינו, הכוונה שאנחנו מזהים, אנחנו מכירים את הנפשות הפועלות, וככה באמת עושים היום. אשר עושים טקס חליצה בבית דין. לצערנו, נדרשנו לזה במלחמה, אז חייבים לעשות את זה. כלומר, צריך לבוא את דין ולהגיד, שלום, זאת פלונית, אלמנתו של פלוני, וזה אח שלו, שהוא מקיים את טקס החליצה, ברור שזה מה שצריך לעשות. ולכן בא רבא ואומר, בית דין לא יכול לחלוץ אלא אם כן מכירים, או לעשות מיעון אלא אם כן מכירים. ולכן אם העדים רואים, העדים היו בבית הדין, היו עדים לחליצה. הם לא רואים מה הדיינים סידרו. ברור שהעדים יכולים לכתוב שטר שאומר, הייתה כאן חליצה, למה? כי אתה סומך על הבית דין שבירר את מה שהוא צריך לברר. כך אומר רבא. עכשיו יש כאן עוד פה קצת ספקות על הגרסה, אבל כל פנים מסבירה הגמרא, משום דכו שישין לבית דין טועים. הרי לכאורה יכולים היו הדיינים לבוא ולומר, במרכאות, אנחנו טכנוקרטים. את אומרת שהוא הגיס שלך, שהוא היוון שלך, את רוצה שהוא יעשה חליצה? קדימה, אנחנו לא מכירים אותך, לא מכירים אותו, אבל הנה יש פה סנדל חליצה, ננעל אותו על הרגל, יעשו חליצה, יעשו מה שצריך, ו... ואנחנו נכתוב שפלוני עשה חליצה לפלונית. מי זה הפלוני? מי זאת הפלונית? היא כן גיסתו? היא לא ג גיס... לא אומר רבא, לא, אי אפשר לעשות דבר כזה, כי אתה חושש לבית דין טועים. אתה חושש שיבוא אחר כך איזשהו בית דין, ויבין שנעשתה כאן חליצה כדת וכדין, והבית דין השני לא יבין שאולי החליצה הראשונה בעצם הייתה רק חליצה טכנית, בלי שאנחנו מזהים את הנפשות הפועלות. ואם כן, אתה רואה שכן חוששים לבית דין טועים, ולכן רבא, לפחות עניין חליצה, אמר שאסור לבית דין להוציא מתחת ידו מסמך שעוד צריך פירוש לפירושו. אין דבר כזה, מסמך מתחת בית דין הוא מסמך אז איך רב דימי מניארדה אומר שבהקשר שלנו אין חוששים לבית דין טועין? עונה הגמרא לא. בית דין בתר בית דין לא די כי, בית דין בתר עדים די כי יש הבדל גדול. אנחנו מדברים על שני עדים שכתבו פלוניה שכיב מראמר שככה וככה. מסמך כזה שיגיע לבית דין, אנחנו לא חוששים לבית דין טועין. אף בית דין לא יעשה שימוש באיזשהו צאת עליהם, באיזשהו מסמך שהגיע אליו מהעדים, בלי לבדוק, בלי לברר. אבל מה, על מה רבא מדבר? רב מדבר על בית דין שעשה חליצה. פה אין בית דין בודק בית דין אחר. אם אישה באה לבית דין כדי לעשות חליצה, אנחנו מניחים שה, שהבית הדין בדק את כל מה שהוא צריך לבדוק, וברר את כל מה שהוא צריך לברר. אז בית דין לא יבדוק בית דין אחר, אבל בית דין שבא לברר איזשהו מסמך כזה של עדים שלא ליד שכיב מרע, זה בטח צריך לברר. אז מעבר לעניין של בית דין טועין, מפורש כאן בקטע הזה לפנינו, כמו שראינו כבר לפני כמה ימים, שגם מסמך שלא ממש תקף בתור שטר, יכול להועיל כאיזשהו זיכרון דברים. שהעדים כותבים רק כדי להנציח את מה שהם שמעו, וכבר הערתי שלכאורה בדבר הזה יש בעיה של מפיהם ולא מפי כתבה, של עדות בכתב. אי אפשר להעיד בכתב. אפשר לכתוב שטר, אבל המסמך הזה שהעדים ליד השכיב מרק כתבו זה שטר? לא. לא, למה? צריך כי צריך ראי. עוד לבדוק את זה, צריך עוד ראייה, אז זה לא שטר. ובכל זאת ברור היה לראשונים שבמקרה הזה העדות באמת מועילה וזו בהחלט דרך לגיטימית שבה הם מוסרים את העדים לבית הדין אז חיפשתי בראשונים, לא מצאתי מי שמעיר על זה, אבל בתורתם של אחרונים כן עמדו על זה, למשל הקובץ יורים כאן, בעוד תא"א והחזון איש ועוד והם נוטים להסביר שזה חלק מן התקנות לטובתו של שכיב מירן כלומר, במסגרת כל מה שהקלו על שכיב מרע, שלא תתערף דעתו וכולי, שוב אני מפנה לסוגיות בפרק הבא, שעוד נגיע אליהן בעזרת השם, אז כדי לבוא ולהקל על השכיב מרע, באו ואמרו, גם כאן העדים יכולים לכתוב את מה שהם שמעו מפיו, אנחנו מוכנים להתחשב בזה, ויש מקום בכל זאת לפלפל, שאולי בכל זאת קיימת כאן איזושהי רמה מסוימת של מה שנקרא דעת המתחייב. אחד ההסברים הרווחים בין הראשונים, היי, למה שטר בכל זאת מועיל? הרי שטר הוא עדות כתובה. כן, הוא עדות כתובה, אבל שנכתבה מדעת המתחייב, ולכן זה מועיל. אז אם יש כאן דעת מתחייב, או אין כאן דעת המתחייב, זה פלפול ארוך בענייני שטרות, לא ניכנס אליו כאן. אז רק נשלים בזריזות עוד משנה אחת קצרה, שהיא בעצם חלק בלתי נפרד מן המשנה הקודמת שעליה דיברנו. אנחנו מדברים על אבא שכתב את נכסיו לבנו לאחר מותו, ואז ראינו שהדין הוא שגוף הנכס של הבן... אבל האבא אוכל פירות כל עוד הוא חי. ועל זה אומרת המשנה, דף קל"ח עמוד ב' למטה, האב תולש ומאכיל לכל מי שירצה. כלומר, האבא יכול לאכול פירות איך שהוא רק רוצה, יכול לתלוש כמה פירות שהוא רוצה, לתת אותם למי שהוא רוצה. ומה שהניח תלוש, הרי הוא של היורשים. כלומר, כל מה שאבא הספיק לתלוש בחייו, זה לא שייך לאותו לא בן שקיבל את הנכס הזה, אלא שייך לכל היורשים ביחד, שווה בשווה. מה שייך לאותו לא בן? רק גוף הנכס, רק גוף הקרקע. טוב, זכור הדין המשנה באמת פשוט, אבל אומרת הגמרא, רגע, מדויק מכאן, תלוש אין, מחובר לו. כלומר, מה דין פירות מחוברים, שאבא עוד לא תלש, למי הם שייכים? לכאורה לבן. כאילו, האבא מותר לו לאכול פירות, מה זה אומר? שכל מה שהוא תלש בחייו שלו. אבל אם נשארו פירות מחוברים, הם כבר של הבן, שגוף הקרקע שלו. מה זה אומרת הגמרא והתניא, שמין את המחוברים ללוקח. אמרו ללוקשיה, כאן בבנו, כאן באחר. הואיל ולדעתו של אדם קרובה אצל בנו ונחלקו הראשונים מה בכלל הקושייה ומה התירוץ. הרשב"א מסביר שהקושייה היא מתוספת המפורשת בכתובות שעוסקת בדיוק במקרה שלנו, של אבא שכתב את הנכסים לבן אלא בניגוד למשנה שמדברת על מה שהאבא מוכר התוספתא מדברת על הבן שהלך ומכר. ועל זה התוספתא אומרת שכל הפירות שמחוברים לקרקע בעצם לא שייכים לבן או לאותו פלוני שלקח מהבן אלא הם שייכים לאבא וממילא לשאר היורשים אם ככה הקושייה יש ממשנתנו משמע שהפירות שהאבא כבר תלש באמת מתחלקים ליורשים אבל מה שנשאר מחובר לקרקע הוא שייך לבן, זה חלק מגוף הנכס ואם ככה זה הפוך מן התוספתא בכתובות כי שמה נאמר שגם פירות שמחוברים לקרקע דינם כפירות שמתחלקים בין היורשים ולא כגוף הקרקע ששייכת לבן והוא יכול למכור. זאת הקושייה לפי הרשמ"א. ועל זה מיישבת הגמרא שבאמת צריך לחלק בין מצב שבו הבן הלך ומכר את הנכסים ואז פירות מחוברים נשארים בחזקת האב ושאר לבין מצב שבו האבא אכל פירות אבל השאיר פירות מחוברים. כי כשהבן מכר לאחרים, אז האבא אומר לו, אני התכוונתי להקנות לך, לא לאנשים אחרים. ומה שהלכת למכור פירות מחוברים זה בכלל לא שלך. אבל כאשר הבן לא מכר לאחרים, אלא האבא השאיר פירות מחוברים, אז אנחנו אומרים שדעתו של אבא קרובה אצל הבן, והכוונה שלא שהבן יקבל את כל הפירות, כולל אלה שמחוברים, כי הבן הוא זה שזוכה בגוף הקרקע. זה הפירוש של הרשב"ם, הוא רק מעיר בסיום דבריו, שאם האבא כתב את נכסיו לאדם אחר, כלומר לא מדובר על אבא שכתב נכסים לבן שלו, אלא אבא שכתב נכסים לאדם אחר, גם בזה צריך להניח שהוא לא התכוון להקנות לו פירות מחוברים, אלא רק את גוף הקרקע, והפירות המחוברים נשארים אצל היורשים. כנראה שבכיוון ההערה הזאת של הרשב"ם, מפרש גם הרמב״ם, אבל... מסתבר שהרמב״ם למד את הסוגיה קצת אחרת, אבל שוב קצת נתארחו הדברים, אז אני רק מראה מקום שוב, לאותו פרק ברמב״ם, הלכות זכייה ומתנה, פרק י"ב הלכה י"ג, תראו שם ברמב״ם ובמגיד מישנה, שמסביר עוד פעם את הסוגיה באופן אחר, לפי שיטתו של הרמב״ם, מה הקושייה מאותה ברייתא, אולי זאת אין הכוונה לתוספתא בכתובות, אלא לברייתא אחרת, שממש על משנתנו, אז כאמור כל הדבר הזה הוא פירוש קצת שונה בסוגיה, אבל לא ניכנס אליו כאן אלא נעמוד בזה, שבוע טוב